אם הייתם מגלים שאדם החשוד בפשעים נגד האנושות חי בשכונה שלכם, תחת היישוב ובהגנת מדינת ישראל, איך הייתם מגיבים? אנחנו היינו שכנים של גאוטו בקריית ביאליק. כן. ולא היה לנו שהוא היה פושע כזה. הוא לא יהודי, גם אשתו גם לא יהודי. למה? למה הוא בארץ? למה? חברים שלי, חברים רופאים, סמל, אני מכירה מקום, פום פום פום. זה כמו נאצים, עבדו כמו נאצים. כמו נאצים. אותו דבר. אניבל גאוטו, או בשמו הישראלי הבדוי יוסף כרמל, מתגורר כבר 14 שנים בקריית ביאליק. הוא חשוד כי היה חלק מהדיקטטורה הצבאית בארגנטינה ששלטה במדינה מ-1976 עד 1983 והביאה לחטיפתם ולרציחתם של 30,000 ארגנטינאים מתוכם 2,000 יהודים. גאוטו חשוד שהיה איש מודיעין וחוקר במחנה העינויים לקאצ'ה. גאוטו מואשם בזה שבתפקידו כאזרח שעובד במודיעין הצבאי, אז למעשה זאת אומרת הוא היה שותף לחטיפות, לרציחות, עינויים וגניבה של תינוקות. עם מזיקים על הקיר, אוקיי. איזשהו יום מורידים אותי משם עם המסכה. אני ניסיתי לתאבד בוודאי עם שנתנו לי אוכל, עם איזשהו... לחתוך את הורידים? לחתוך. הבינו את הפואנטה, לא הלך, ואז התחלתי לאכול עם הידיים, אוקיי? באונס, לקחו אותי כמה פעמים לשירותים להתקלח, תמיד עם כמה שבאו לראות אותי. הם היו אז עם המסכות ואני בלי מסכה בערומה לגמרי. ב-2014 נשפטו בכירי הדיקטטורה הצבאית לעשרות שנות מאסר. אך גאוטו הצליח להתחמק ונכנס בתחילת שנות ה-2000 לישראל במרמה במסגרת חוק השבות ונהנה עם משפחתו מסל קליטה למרות צו האינטרפול שהוצא נגדו. בן אדם שמבוקש לחקירה על פשעי מלחמה בארגנטינה, מדינה שבסך הכל ישראל מקיימת איתה יחסים ידידותיים, ובכל זאת הממשלה עושה את הכל כדי שהאיש לא יגיע לארגנטינה. זה מצב בלתי נסבל ובלתי אפשרי. משרד המשפטים, משרד הפנים, משרד לביטחון פנים ומשרד החוץ. זאת אומרת, זה ארבעה משרדים שכל אחד שם עורך דין, וכולם ביחד בעצם חוברים בשביל לעבור ולתת איזושהי תשובה ממש מעליבה לבגץ, להגיד, עכשיו אנחנו יודעים שאכן אניבל גאוטו נכנס לזה באופן בלתי חוקי. אפילו עשינו לו שני שימועים, ואנחנו יודעים מי זה וקיבלנו מידעים. אבל מה? הם אומרים, אנחנו למרות זאת, בגלל שעברו 14-15 שנה ולא קרה, אין לו שום תיק משטרתי בישראל, אין טעם שנתחיל עכשיו איזשהו הליך משפטי בשביל לקחת ממנו את האזרחות וכו'. את הפרשה חשף שלמה סלוצקי, דוקומנטריסט שבן דודו של אביו נרצח במחנה לקאצ'ה שבו עבד גאוטו. ההתמהמהות של המדינה בהחלטה לבטל את אזרחותו של גאוטו הובילה לקיום כנס בנושא לקראת המשך דיון בבגץ. לצערנו הרב אנחנו מתחברים לאיזשהם אינטרסים, איזה מידע סודי שהוצג בפני בית המשפט, בפני בית המשפט העליון, שטוען שיש איזשהם אינטרסים שמונעים ממדינת ישראל לבצע את המהלך הנכון, המוסרי, הנדרש. מדינת ישראל היא צד לאמנה נגד עינויים. בעצם בשנת 1986 מדינת ישראל הצטרפה לאמנה, חתמה על האמנה, אשררה אותה, ועכשיו היא מחויבת לפעול לפי הכללים באמנה. האמנה היא מאוד ברורה. קודם כל היא אוסרת עינויים באופן מוחלט ואבסולוטי. בנוסף לזה, מדינות ערבות אחת מול השנייה למצות את הדין עם חשודים בעינויים. במקרה כזה, למדינה בעצם יש שתי אפשרויות. או שהיא חוקרת ומעמידה לדין את החשוד בעינויים בשטחה, או שהיא מסגירה אותו למדינה אחרת. אין בעצם אפשרות שלישית. מאוד קשה להסתיר את הקשר של מדינת ישראל עם החונטה הצבאית, כי ראו את הרובים הישראלים ברחובות ארגנטינה, ברחובות בואנוס איירס. היו ארגנטינאים שבאו להתאמן פה בזמן החונטה. נסעו בכירים מישראל לארגנטינה בשביל לסגור עסקאות. מאוד קשה לבוא ולהסתיר. עמדת ממשלת ישראל בנוגע לשלילת אזרחותו של גאוטו תוצג בימים הקרובים בבגץ.
אני רוצה שממשלת ישראל תיקח את האחריות ותפסיק עם השטויות, כי מה זה, למי, למי היא מגיע, למי, למי, למי? לחר הזה? כן, אייכמן כן, אבל הוא לא?